בכור כהן מוטורס, סוכנות רכב מורשת של רכבי טויוטה בישראל. הסוכנות הוקמה בשנת 1998, ומאז פועלת על פי הסטנדרטים המחמירים של טויוטה, הן ברמת השירות והן ברמת האיכות, המבטיחים שמירה על הטויוטה שלך גם במשך שנים לאחר רכישתה. הסוכנות ממוקמת במרכז הארץ ומספקת שירותים לתושבי תל אביב, רמת גן, גבעתיים, גבעת שמואל, בקעת אונו והסביבה. בסוכנות ניתן למצוא אולם תצוגה ענק ומפואר עם דגמי הטויוטה החדשים ביותר. ניתן להתרשם מדגמי טויוטה, לבצע נסיעות מבחן, לקבל מידע ולרכוש את הטויוטה החדשה שלך. אנשי המחירות המנוסים שלנו עומדים לשירותך בכל שאלה, בכל עת. מרכז השירות מאויש על ידי מומחים בכל תחומי הרכב, אשר יתקנו ויטפלו בטויוטה שלך על הצד הטוב ביותר. מרכז השירות כולל מחלקת דיאגנוסטיקה וחשמל מקצועית, מחלקת פחחות וצבע מהשורה הראשונה, מחלקת מכונאות מנוסה, מחסן חלפים, ביצוע טיפולי רכב מקצועיים וברמה הגבוהה ביותר על פי הוראות היצרן, יועץ שירות אישי שילווה אותך לאורך כל הטיפול ברכבך, רכישה והתקנה של אביזרים לטויוטה שלך ועוד. לשירותך גם שירות שינוע הרכב מבית הלקוח למרכז השירות ובחזרה, כך שתוכל לבצע טיפול איכותי ומקצועי לרכב שלך מבלי לצאת מהבית. בסוכנות עומדים לרשותך שירותי טרייד-אין ומכירת רכבי יד שנייה. בסוכנות קיימת פינת המתנה שתנעים את זמנך עד לקבלת הרכב, וכן בית קפה הגראז', אספרסו בר איטלקי, בו תוכל ליהנות ממטבח איטלקי בשרי או חלבי כשר, אינטרנט אלחוטי וי-פיי ועיתוני היום. בכור כהן מוטורס, סוכנות משנה טויוטה. שביעות הרצון של הלקוח ורמת השירות מעל הכל. בכור כהן, סוכנות משנה טויוטה. טויוטה במרכז.